אנחנו רוצים להצטרף אליו הבוקר. כתבנו רועי רובינשטיין נמצא בפתח תקווה באחד ממתחמי הבדיקות. שלום רועי. שלום לכם כאן מפתח תקווה. רציתם להצטרף לתור, אבל אתם לא יכולים להצטרף לתור, כי פשוט מאוד אין תור בפתח תקווה. יפה. אני חייב להראות לכם, אני הייתי פה, הייתי פה בדיוק לפני שבוע, באמצע ראש השנה, היה פה תור, שאנשים חיכו בערך 4-4.5 שעות, תורים מטורפים, רק להגיע לפה, לקח לנו איזה שעתיים, ואני גר ברעננה, אז... טוב, אולי אנחנו רואים, אולי אנחנו גם צריכים לשנות את הכותרת, כי אנחנו רואים שאין תור, בכל זאת. אין תור בכלל, כרגע יש פה איזה 3 מכוניות שמחכות ככה לבדיקה. בוא ננסה לדבר עם אנשים ככה, פשוט מאוד אפילו לא דיברנו עם אנשים לפני, בשביל לשאול אותם אם רוצים להתראיין או לא, כי הם כל הזמן זזים. שלום, אנחנו בשידור חי. שלום, אנחנו בשידור חי בוויינט, אפשר לקחת כמה מילים ממך? הופתעת שאין תור היום? כן. מה שמך אם אפשר? אוריאן. ובאת לפה בתחושה שאת הולכת לחכות הרבה זמן? כן. האמת שזה ממש מפתיע שאין תורים. מפתיע לטובה. אוקיי, טוב, חג שמח, אוריאן. כן, אז כמו שאתם רואים, היא הבחורה היחידה שיש פה פשוט בשביל לראיין, כי המכוניות פשוט נכנסות פנימה די מהר. אני קודם בדקתי, לקחתי רכב אחד, שמתי סטופר, משהו כמו 7 דקות, מהרגע שהוא נכנס לבדיקה עד שהוא יצא החוצה. בהחלט שונה מאוד מהתמונות שראינו ביום שלישי שעבר. בואו ננסה עוד מישהי אחת שעכשיו נכנסה ככה לתור. שלום גברתי, אנחנו בשידור חי בוויינט. מה שלומך? מה שמך? לא מעוניין. ככה זה שאין תור. הנה, יש פה אחד שקורא. בוא אני אסביר לך את המצב האבסורד. סליחה, מה שמך? מדינה, יונתן, אנוך. אני 3 ילדים פה, ילדה אחת. אולי נחשפה בהסעה לבית ספר. אני עם 3 ילדים בבית, רק בגלל הסיפור הזה, זה פשוט לא יאמן. אנחנו ממש מתוסכלים מהמצב הזה, ומקווים שישנו את זה בקרוב. בהחלט, לפחות אין לך תור היום. היום אין תור, אבל אני יכול להראות לך את הטלפון, אתה תראה, יש לי פה 8 בדיקות כבר, שאני עושה יום אחרי יום. לא קיבלתי תוצאות, נבדקתי ביום, לפני יומיים, ב-8 בערב, עברו כבר כמה, 38 שעות, 39 שעות, עדיין לא קיבלתי תשובה, אז אני צריך ללכת היום, כי אולי הבדיקה נאבדה, אולי... אם היית יודע שזה ככה, לא היית שולח את הילדים לבית ספר? לא, אני חושב שזה מצוין לשלוח את הילדים לבית ספר, אני פשוט חושב שצריך להקל על התהליך של הנושא של הבידודים. הילדים כבר השתגעו, כמו אבא שלהם. רואי, נראה דווקא שבאוטו שם חיוכים ושמח ואין תור. הילדים שמחים, ההורים פחות. אז הכל בסדר, והתסכול של ההורים, אנחנו מכירים אותו כבר, זה בעיה ש... בדיוק, זה תסכול שאנחנו שמענו לא רק כל הימים האלה. טוב, רואי, תעשה את זה בדיקה, אם יש כל כך הרבה מקום וזה. רואי, לפי מה שהבנתי, עושה כל יום בדיקה. אני נמצא בשדה התעופה כמעט כל יום, גם במקומות האלה, כמעט כל יומיים אני עושה בדיקה, כן. אוקיי, רועי, תודה רבה על הדברים.